שלום לכולם, אנחנו הגענו לספר שמואל ב', פרק ב'. כמובן שבפרקים הקודמים קראנו על נפילתו של שאול בגלבוע, שאול ויונתן, שאול ושלושת בניו. היום אנחנו נבין למעשה שיש לו עוד בנים שלא היו באותה המלחמה. דוד מקבל את הבשורה על מותו של שאול כשהוא נמצא בציקלג בכלל, שזה אותה העיר שנתן לו אחיש מלך גת, מלך הפלישתים, או אחד ממלכי פלישתים באותה העת. ועכשיו דוד נושא, בסיום הפרק הקודם, דוד נשא את הקינה המפורסמת על יונתן ושאול, צר לי עליך אחי יונתן, איך נפלו גיבורים ויבדו כלי מלחמה. ועכשיו הדברים חוזרים לשגרה, מה שנקרא, אבל כמובן שאין פה שום שגרה, אין מלך בישראל. אין מלך בישראל, וגם לא ברור מי הוא היורש. בדרך כלל היורש אמור להיות הבן של המלך. פה יש לנו מצב שבניו של שאול נהרגו במלחמה, וזה לפני שאנחנו מבינים שיש לו עוד בנים. ואנחנו גם במצב ש אלוהים בכבודו ובעצמו הודיע לנו דרך שמואל כמה וכמה פעמים שמלכות שאול לא תימשך והיא תינתן לרעו הטוב ממנו, זאת אומרת דוד. דוד is next in line, אמור להיות מלך בישראל. כן, זאת אומרת אין המשכיות טבעית של בית שאול, כי אנחנו יכולים ללכת ולמצוא צאצא אחר מבית שאול, למשל אבנר בן נר, שר הצבא של שאול, הוא הדוד של שאול, אולי היינו אומרים שהמלוכה תלך אליו, או למישהו אחר, לא, כן, לא. אבל עצם העובדה שאנחנו יודעים, וחלקים אחרים בעם יודעים, שהמלוכה אמורה בכלל להסתלק מבית שאול, ולעבור לדוד וצאצאיו, מן הסתם מעלה, אלא אם הם יחטאו בעתיד, אז אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה של לימבו, איך בדיוק אמורה לעבור המלוכה, במיוחד ששמואל מת, איננו, הוא לא יכול להכתיר את דוד עכשיו למלך על כל העם, והסוגיה, השאלה הזאת שנראית כביכול, טוב, זה רק תקופת מעבר, מה קורה פה, אז שיסדרו את זה ביניהם, אנחנו רואים שזה הולך להימשך ולהימשך על פני כמה וכמה שנים, השאלה הזאת היא של מי בדיוק המלך הלגיטימי אחרי שאול, כן? כנראה שלא רק בימינו לוקח הרבה מאוד שנים להרכיב ממשלה ושלטון יציב ומקובל ומוכר על ידי כולם. זה כנראה היה נחלתם של בני ישראל לאורך כל השנים. עכשיו אנחנו נתחיל לראות לאט לאט איך דוד נכנס לתפקידו כמלך על כל ישראל, דוד מלך ישראל. שימו לב, עצם העובדה שאנחנו צריכים להגיד דוד מלך ישראל, זה כבר מראה לנו שיש מי שאומר שאולי הוא לא מלך ישראל. כן, יש פה כל הזמן מתח מהבחינה הזאת. והיא אחרי כן, אחרי כן, זאת אומרת, אחרי מותו של שאול בגלבוע, וישאל דוד באדוני, לדוד יש את האורים והתומים, את אותם אורים ותומים שהוא כל פעם שואל, הכהן לידו, והוא שואל שאלות והאורים והתומים נותנים לו את התשובה באופן ישיר דרך אלוהים, ואת האורים והתומים תמיד שואלים שאלה אחת ומקבלים תשובה אחת. וישאל דוד באדוני ואלמו, האלה באחת ערי יהודה,
זאת אומרת, העלה זה לא רק לעלות פיזית, אלא פה זה במובן שאנחנו אומרים באנגלית transcend, האם לעלות במובן של האם עכשיו זה הזמן ללכת לקבל את המלוכה, ויאמר אדוני אליו, עלה, מילה אחת לא יותר, ויאמר דוד, אנה אלה, הוא שואל שתי, הוא אומר עוד שאלה אחת, מלבד לאן ללכת, איפה יהיה הכי טוב, ויאמר חברונה, חברונה אנחנו יודעים, עיר האבות, עיר חשובה, היו בה את הענקים, זאת אומרת, כבר, כן, כבר מימי התנ"ך, כבר מימי המסע של המרגלים, נכון, שהם הגיעו לחברון, וכלב אחרי זה התיישב בחברון, אנחנו יודעים שזו עיר חשובה ומרכזית, וכמובן שהיא אחת מערי יהודה. אז זה לא, עכשיו אנחנו רואים פסוק ב', ויעל שם דוד וגם שתי נשיו, אחינועם הישראלית ואביגיל אשת נבל הכרמלי. אוקיי? זה לא סתם שהוא הולך לאיזשהו מסע, אלא הוא הולך עם נשיו. פסוק ג', והנשיו אשר עמו העלה דוד איש וביתו וישבו בערי חברון. זאת אומרת, זהו, אנחנו יוצאים מהגלות, עזבנו את ציקלג שנמצאת אצל הפלישתים, ואנחנו חוזרים הביתה. לאן זה הביתה? אלוהים אומר לו, לך לחברון, זה לא רק לחברון, זה לכל הערים הסובבות את חברון, הוא מיישב שם את אנשיו כדי לקבל איזושהי אחיזה צבאית, אחיזה מדינית, בכל אזור של ממלכת יהודה. אנחנו גם יודעים שגם לכל אורך ספר שמואל א', ששאול רודף את דוד, לפני שהוא עובר לפלישתים הוא נמצא בממלכת יהודה, באזור של שבטי יהודה, הוא מגן על בני יהודה מפני הפלישתים ומפני צוררים אחרים שבאים לתקוף אותם, ולכן השיבה שלו הביתה זה כביכול לאותו מעמד הזה, זאת אומרת שהוא מגן, המגן והמושיע של האזור שמה, השריף, מה שהיינו אומרים היום. אבל משהו חדש קורה פה עכשיו, בפסוק ד', ויבואו אנשי יהודה וימשכו שם את דוד למלך על בית יהודה. תרם תרם תרם, מלך חדש יש לנו, הייתי רוצה להגיד בישראל, אבל אני צריך להגביל את זה כרגע רק ליהודה, מלך על בית יהודה. שימו לב, אנחנו עם מלכות חלקית מאוד, זה רק, אמנם ליהודה יש את השטח הכי גדול מכל, כן, רק אפרים לדעתי קרוב אליו בגודל השטח. טוב, אם אנחנו לא סופרים את השבטים, 2.5 השבטים שמעבר הירדן. רגע, אנחנו, אולי מישהו... לינדה, can you mute, please? במיוט, כן, אני שמתי את לינדה במיוט. מכל מקום, פה אנשי יהודה עכשיו מרגישים חופשי גם למשוך את דוד למלך. שאול איננו בתמונה, הם כבר מרגישים ש... בצורה חופשית לממש את ההבטחה של אלוהים לדוד שהוא ימלוך על ישראל, אז הם מתחילים מבחינתם בממשיכתו למלך עליהם. ויגידו לדוד לאמור, באים אנשים להגיד לדוד, אנשי יבש גלעד אשר קבעו את שאול, מספרים לו את כל הסיפור שקראנו בסיום ספר שמואל א' בפרק למד א', והם אומרים לו, תשמע, אחרי ששאול נהרג על ידי הפלישתים, הפלישתים תקעו את הגוויות, את הגופות של שאול ובניו בחומת בית שאן, וזה היה ביזיון מאוד גדול, ובאו אנשי יבש גלעד שהיו מאוד נאמנים לשאול, וקברו את שאול, אם אתם זוכרים את הסיפור שקראנו שם. עכשיו באים אותם אנשים ומספרים את זה לדוד, למה מספרים לו את זה?
ייתכן, והם מספרים לו כדי שהוא ידע שהמלך שלפניו שמת וביזו אותו וכדומה הגיע לקבורת עולמים והכל בסדר, שתדע שטיפלו בקודמך כמו שצריך. כל מלך אני חושב שנכנס לשלטון רוצה לדאוג שיטפלו במלך שקדם לו כמו שצריך, אנחנו רואים את זה נכון, כל מלכי אנגליה וכדומה. אבל ייתכן ואולי באים אותם אנשים ואומרים לו, תשמע, הם לכל אורך הדרך נאמנים לשאול, שים עליהם עין, כי להם היה מאוד מאוד חשוב ללכת ולקבור את שאול כמו שצריך, והם עשו את זה על האף שהם סיכנו את עצמם ואת חייהם מול הפלישתים, והם בכל זאת עשו את זה, אז תשים לב אליהם, יכול להיות שיש להם נאמנות לשאול ולבית שאול. דוד מיד קולט את הדבר הזה, ושימו לב לחוכמה הפוליטית שלו. פסוק ה', וישלח דוד מלאכים אל אנשי יבש גלעד, ויאמר עליהם, ברוכים אתם לאדוני, אשר עשיתם החסד הזה עם אדוניכם, עם שאול, ותקברו אותו. אוקיי? אז הוא משבח אותם, כל הכבוד לכם, ברוכים אתם, שעשיתם את החסד הזה עם אדוניכם. הוא לא אומר עם מלככם, שאול כבר לא המלך, הוא גם מדגיש את העניין הזה, אלא האדון שלכם, כן, שהייתם נאמנים אליו, ואתה, יעש אדוני עמכם חסד ואמת, כן, לקבור את המת, זה נחשב לחסד הכי גדול שאפשר לעשות, וגם אנוכי, אעשה איתכם הטובה הזאת אשר עשיתם הדבר הזה, וגם אני אגמול לכם טובה מתישהו על הדבר הזה. אנחנו נראה את זה גם בעתיד. והוא מוסיף, ואתה תחזקנה ידיכם ויהיו לבני חיל, כי מת אדונכם שאול. כן, עכשיו אל תפחדו, כן, תהיו חזקים ותהיו לבני חיל, תהיו לאנשי צבא, כי אדונכם שאול מת ואין מי שיגן עליכם, למעשה זה מה שהוא רומז להם, וביי דה ווי, וגם אותי משכו בית יהודה למלך עליהם. לא יודע אם קראתם בחדשות אתמול או לא, שבית יהודה משך אותי למלך, כדאי לכם לדעת שגם אותי משכו למלך, ולכן אני מציע לפרוס את חסותי עליכם. דוד עושה פה מהלך פוליטי חכם מאוד, הוא הולך לאנשים שהכי נאמנים לשאול. שאול הרי הציל את אנשי יבש גלעד, ראינו את זה באמצע ספר שמואל א', ואנשי יבש גלעד גם התחתנו עם נשות בנימין, סליחה, נשות יבש גלעד התחתנו עם בני בנימין בסיפור של פילגש בגבעה, ולכן הוא הולך, כן, הכי, אל כביכול הפוטנציאל הכי גדול של האויב שלו, הוא הולך אליהם לעשות איתם את הברית, ומשם הוא רוצה כנראה לעשות עוד בריתות עם עוד חלקים אחרים בעם. הוא התחיל עם בית יהודה, הכי נאמנים שלו, המשפחה הקרובה אליו, ועכשיו הוא עושה מהלך הפוך, עכשיו הוא הולך אחרי שהוא מלך לבית יהודה, הוא אומר, בוא אני אלך הכי רחוק, ומנצל את החדשות שהוא קיבל על אנשי יבש גלעד, שהם גם הכי רחוקים גיאוגרפית, הוא אומר, ככה אני אתחיל את הממלכה שלי, מצד אחד לצד שני. אוקיי? בואו נראה רגע את המפה הזאת. אוקיי? אני לא צריך לראות את כל המפה, אני גם לא אגדיל את זה, אבל כן, אנשי גלעד, אוקיי, זה פה. אם אפשר להגדיל את זה רגע. אוקיי? בסדר? פה זה האזור של יבש גלעד, הנה פה. אוקיי? בסדר? אז אתם רואים, זה כמה שיותר רחוק, כדי שהוא יוכל להתחיל לסגור לעצמו ממלכה ראויה. אופה, מה קרה? רגע, איך אנחנו עושה את זה? אוקיי,
בוא נחזור רגע על הטקסט. מה היא תשובתם של אנשי יבש גלעד? האם הם יגידו לדוד, אוקיי, בסדר אמור, באמת שמענו שאתה אמור להיות המלך אחרי שאול, ונשמע לנו עסק טוב מאוד, בוא תהיה מלך גם אתה עלינו. את תשובתם של אנשי יבש גלעד אנחנו לא יודעים. בכוונה התורה לא מספרת לנו. הדבר הבא שהתורה מספר, שהתנ"ך מספר לנו, זה פסוק ח'. אין תשובה מאנשי יבש גלעד, אלא יש לנו סיפור של מעשה שקורה או במקביל או, כן, או מיד לאחר מכן. ואבנר בן נר, שר צבא אשר לשאול, לקח את איש בושת בן שאול ויעבירהו מחניים וימליכהו אל הגלעד. זאת אומרת, אבנר בן נר לוקח את הבן של שאול, מעביר אותו למחניים, זה האזור שראינו ליד יבש גלעד שם, אל האשורי, זה לא אשור, הוא לא היה מלך על אשור, אוקיי? אלא זה האזור כנראה של גד, ואל ישראל, עמק ישראל, איפה שהייתה המלחמה עם הפלישתים, ששם הם חנו, ועל אפרים, ועל בנימין, ועל ישראל כולו. לאט לאט, הבן של שאול, שקוראים לו איש בושת, אוקיי? הוא נהיה מלך על כל ישראל. עוד מעט ננסה להבין מה זה אומר הדבר הזה. אבל מי זה הבושת הזאת? ייתכן, והבושת הזה, אני סימנתי פה את הפסוק, אוקיי? ייתכן ובושת הוא אישבי. כי בפרק י' בשמואל א' כתוב, והיו בני שאול יונתן ואישבי ומלכישוע. שלושה בנים לשאול, יונתן, אישבי ומלכישוע. לעומת זאת בפרק ל' ששאול ובניו נהרגים בגלבוע, ויקו פלישתים את יונתן, הנה יונתן גם בפרק י' וגם מצוין פה במותו, ואת אבינדב, אבינדב לא מופיע בפרק י' ואת מלכישוע, אוקיי? מלכישוע כן מופיע בפרק י' זאת אומרת, יונתן ומלכישוע בטוח בנים של שאול, והם בטוח מתו במלחמה, אישבי כנראה לא הלך למלחמה, אבינדב הלך למלחמה למרות שהוא לא מוזכר, כנראה אולי הוא נולד לאחר מכן, זה לא לגמרי ברור, אוקיי? לכן חלק מהפרשנים אומרים אישבי, שפה זהו איש בושת. פירוש מאוד מעניין. מכל מקום, ויעבירהו מחניים, אוקיי, נראה כי אבנר מרחיק את הבן של שאול, את איש בושת, כמה שיותר, כדי שיהיה לו קל לשלוט. הוא שר הצבא של שאול, הרי. עכשיו נשאלת השאלה, איפה בכלל היה אבנר בזמן המלחמה בגלבוע? מלחמה קשה מאוד, אבנר היה איש צבא חשוב מאוד ודגול, והוא למעשה הוביל את שאול בכל הקרבות שלו. בזכות אבנר שאול מלך והצליח להיות כזה גיבור חיל. אנחנו יודעים ששאול פחד הרבה פעמים לצאת למלחמה, ורק בזכות אבנר הוא הצליח כל כך. לוחם, אבנר היה הרמטכ"ל של הצבא שלו והיה מאוד טוב, הוא היה לוחם אדיר. איך זה שהוא לא היה בגלבוע? משהו פה נשמע חשוד מאוד. והנה אנחנו פתאום רואים ש הוא בכלל נמצא עם הבן של שאול, והוא ממליך אותו גם באזור עמק ישראל, איפה שהייתה המלחמה עם פלישתים. ואם הוא ממליך אותו בעמק ישראל, איפה שהיו הפלישתים, זאת אומרת שהוא מצליח לסלק אותם מהאזור שבו שאול נלחם ומת לא מזמן. משהו מאוד חשוד פה, האם אבנר עשה פה איזושהי עסקה מפוקפקת, לא הגיע למלחמה כי הוא הבין שתוצאות המלחמה האלה לא טובות, הבין ששאול הולך אל מותו, כי אולי
אבנר היה עם שאול באותו הלילה אצל בעלת האוב, והוא הבין שזה הסוף של שאול, ולכן אולי הוא בכלל לא הגיע לגלבוע. אולי הוא הלך ולקח את אישבי, אותו איש בושת, אוקיי? והלך איתו למחניים ואמר, בואו נחכה פה עד שאבא ינצח, לא ינצח, ואם הוא לא ינצח אתה תהיה מלך. התורה לא אומרת לנו את הדברים האלה, אבל אנחנו צריכים אולי לנסות להשלים את הסיפור, כי אנחנו רואים כביכול שאבנר מוכן כבר ומוציא את התוכנית שלו לפועל, ושם אותו גם במחניים, שזה במקום הכי הכי רחוק מהמרכז העניינים, אולי כדי לשלוט בעצמו. הוא הרבה יותר ותיק, מנוסה, הוא בטח מרגיש שכבר הגיע הזמן שלו. ובטח שהוא לא מוכן לתת את המלכות לבית דוד, כמו שנראה פה בהמשך הפרק. וממשיכה התורה ואומרת לנו, בן 40 שנה איש בושת בן שאול במולכו על ישראל, ושתיים שנים מלך, אך בית יהודה היו אחרי דוד. זאת אומרת, שאול, איש בושת, כן, אנחנו צריכים לברר בכלל מה זה השם הזה איש בושת. יש כאלה שאומרים שצריך להתבייש בו כי הוא לא יצא למלחמה, כי הוא היה איש חלש ולא, כן, אבנר שיחק בו ושלט בו, אז כן, בושה. יש אפילו, אבל מם צדיק סגל, חוקר המקרא, אומר שבאקדית בושת זה דווקא גבורה, אוקיי? אז אולי הוא דווקא היה איש גיבור, יש פרשנויות שונות לשם הזה איש בושת. מכל מקום, פה אנחנו בדרך מציירים שאול מת, דוד נהיה מלך על כל ישראל. הפסוק הזה אומר לנו, תשכחו ממה שאתם מכירים. שאול מת, הבן שלו איש בושת מלך על כל ישראל, אך בית יהודה היו אחרי דוד. בית יהודה היו היוצאי דופן שהלכו אחרי דוד. מרד בכלל. כן, תראו, דוד שכל הזמן ברח משאול והיה לו את ההבטחה של אלוהים, אתה תהיה מלך, תראו איזה צרות עושים לו. הוא לא הולך להיות מלך כל כך בקרוב, בטח לא על כל ישראל. והיא מספר הימים אשר היה דוד מלך בחברון על בית יהודה, 7 שנים ו6 חודשים. פה יש לנו בעיה במתמטיקה, כי אם איש בושת מלך שנתיים, ודוד היה בחברון 7.5 שנים, מה קרה ב5.5 שנים האלו בינתיים? אז מסביר לנו רש"י, אוקיי? זאת אומרת, זה יוצא מרש"י ששתי שנים מלך איש בושת על כל ישראל, ו5 שנים האחרות חלק עם דוד את המלוכה. זאת אומרת, מיד אחרי מותו של שאול נמלך איש בושת למלך, מלך שנתיים, ואז אחרי שנתיים יוצא דוד מציקלג ומומלך על ידי אנשי יהודה. זה פרשנות מאוד מעוניינת, כי רש"י אומר, אחרת יוצא שחמש שנים ישראל נמצאים ללא מלך, וזה לא הגיוני, אומר רש"י. או שפרשנות אחרת אומרת ששנתיים איש בושת מלך בחסות אבנר, וה5 השנים האחרונות הוא הסתכסך עם אבנר, והוא ככה מלך בערך כזה, ואבנר שלט, זאת אומרת, היה פה איזשהו תקופת דמדומים כזאת שלו. אבל אנחנו רואים בצורה מרתקת שיש לנו פה שני מלכים. יש לנו את דוד, מלך לא ישראל, מלך יהודה, ואיש בושת, מלך ישראל, ועד שדוד יזכה לאחד את כל עם ישראל תחת ממלכתו, יעבור זמן ותהיה למעשה מלחמת אזרחים. מלחמת אזרחים מתחילה בפסוק הזה, ממש civil war, שכן, גם ממש כמו בארצות הברית, נכון, זה היה 5 שנים, כנראה שאולי גם פה זה היה 5 שנים, מלחמת האזרחים הזאת. ובואו נראה כיצד מתוארת כאן מלחמת האזרחים
שלנו. ויצא אבנר בן נר ועבדי איש בושת בן שאול ממחניים גבעונה. אולי יוצאים למלחמה באנשי דוד שמכריזים שעכשיו דוד מלך יהודה, אולי הם הולכים לדכא את המרד, אנחנו לא יודעים בדיוק למה. ויואב בן צרויה, יואב בן צרויה הוא הרמטכ"ל של הצבא של דוד, ועבדי דוד יצאו ויפגשום על בריכת גבעון יחדיו, וישבו אלה על הבריכה מזה ואלה על הבריכה מזה. אוקיי? ייתכן והבריכה הזאת היא מסמנת את הגבול בין נחלת יהודה בזמן דוד ונחלת בנימין. ייתכן ואולי יש פה איזשהו מפגש של מסע ומתן, אולי מנסים לעשות איזשהו פיוס, לראות איך נחלק את הממלכה בינינו, זאת אומרת הם באים לבחון אחד את השני לפני שהם יחליטו מה הולך לקרות פה. אוקיי? מתוך עולם המקרא כתוב על בריכת גבעון, אוקיי? ויפגשו על בריכת גבעון, לאחר מות שאול נתפלגה ממלכתו, ופרצה מלחמת אחים בין שבטי הצפון ועבר הירדן, שעליהם מלך אשבעל, אשבעל זה עוד שם של איש בושת, בנו ויהושע הלגיטימי של שאול, בדברי הימים קוראים לו אשבעל, לבין שבטי הדרום שעליהם התמלך דוד, המחבר הפרו דודי, כן, שהוא בעד דוד, שתיאר מלחמה זאת, השתדל להצניע את היקפה, הוא לא רצה שיחשבו שיש מלחמת אזרחים כזאת גדולה, ולטשטש את אחריותו של דוד לפילוג הממלכה ולמלחמת האחים שפרצה בעקבות הפילוג. זה נראה בשבוע הבא את ההמשך של זה. למעשה תואר רק קרב אחד, הקרב שבו נפל עשהאל אחי יואב, זה בפסוקים הבאים. קרב זה החל בסמוך לגבעון היא אל ג'יב, כ9 קילומטרים צפונית לירושלים. בתמונה למטה צילום אוויר של אל ג'יב הכפר הערבי, אוקיי? פה זה הכפר הערבי אל ג'יב. ומימינו הגבעה שעליה שכנה העיר הקדומה גבעון, אוקיי? פה העיר גבעון הקדומה. על גבעה זו בתוך חומות העיר גבעון נחצב מפעל המים של העיר. בתמונה משמאל הבריכה הגדולה בגבעון שהייתה חלק ממערכת אספקת המים לעיר, קוטרה של הבריכה 11.8 מטרים ועומקה 10.8 מטר, לדעת חוקרים הבריכה הגדולה הזאת היא בריכת גבעון הנזכרת בפסוק שלנו. תראו איזה יופי, התנ"ך חי וקיים ונושם. אוקיי, הטיול הבא שלנו, אם אתם רוצים, של חוג התנ"ך, נלך לשחות בבריכה הזאת. אני לא הייתי שם אף פעם, זה נשמע מרתק, אבל קצת מפחיד. צריך לקחת איתנו לא מאבטח נשק, צריך לקחת מציל הפעם. אבל זה יפהפה, הבריכה הענקית הזאת. תדמיינו לכם את אנשי אבנר בן נר מהצד הזה, אנשי יואב בן צרויה מממלכת דוד בצד הזה, והם אומרים, הם הולכים פה לעשות איזשהו מסע ומתן, הסכם וכדומה. שימו לב לסיפור הטרגי והעצוב הבא. ויאמר אבנר אל יואב, כן, כי אולי כחלק מהמסע ומתן, יקומו נא הנערים וישחקו לפנינו. ויאמר יואב, יקומו. אבנר אומר, זה לא ברור לגמרי מה הוא אומר, אוקיי? אבל הוא אומר, בוא, לפני שאנחנו מתחילים את המסע ומתן, בוא נבקש מהנערים, מהחברה הצעירים פה, לעשות איזשהו משחק לפנינו. מה המשחק הזה? זה לא ברור בדיוק מה הוא מציע. יש כל מיני פרשנויות, ואחת הפרשנויות זה אולי הם יעשו קרב ביניהם, המנצחים בקרב הזה יסמנו לנו מיהו המנצח באופן כללי בין בית ישראל לבית יהודה, וככה נדע מי המנצח, כמו בקרב עם דוד וגוליאת, שגוליאת הציע, כן, שמישהו מעם ישראל יילחם איתו וזה יכריע את המערכה. בדרך כלל הדברים האלה לא נגמרים טוב, או אולי הם מתכוונים למשהו אחר.
מכל מקום יואב מסכים להצעה הזאת של אבנר, ואז קורה הדבר העצוב מאוד, ויקומו ויעברו במספר 12 לבנימין, ולאיש בושת בן שאול, כן, כי הם משבט בנימין, ו12 מעבדי דוד. יש לנו שבט יהודה מול שבט בנימין, אוקיי? זה פרשת השבוע, כן? ויגש יהודה אל יוסף, כן? יוסף אחי בנימין, ויהודה כבר מתעצבן, אומר תחזיר לי את בנימין. שמה בפרשת השבוע שלנו יהודה דואג לבנימין, הוא ערב לו, הוא מרגיש שהוא אחראי עליו. פה למרבה האירוניה והטרגדיה, זה ההפך הגמור מפרשת השבוע, פה הוא צר לו, פה הם הולכים לריב ולהרוג אחד את השני. ויחזיקו איש בראש רעהו וחרבו בצד רעהו, ויפלו יחדיו ויקרא למקום ההוא חלקת הצורים אשר בגבעון. מה קורה פה? מחזיקים בראש של אחד, זה חלק מהמשחק כנראה, הם הולכים אולי לעשות איזשהו רסטלינג כזה או משהו כזה, אבל בהיחווה כל אחד מהם לוקח את החרב, וברגע שיגידו גו, הוא מוכן לתקור את החבר שלו. כל ה-12 עושים את זה, איך זה שהם יודעים את זה? האם זה המשחק? האם המשחק הוא לראות האם אנחנו אמיצים מספיק להרוג את החבר שלנו? או שאולי כל אחד מהצדדים יודע את, אומר כבר לשני, אבנר אוסף את ה-12 חבר'ה שלו, ויואב אוסף את ה-12 חבר'ה שלו, ואומר לו, ברגע שאתם מתחילים את המשחק, תתכוננו עם החרב ותתקרו אותם ביחד, ואנחנו ננצח. לא משנה מה, ושימו לב למספר 12, 12 שבטי ישראל, זה מאוד מאוד סימבולי פה, הורגים אחד את השני, ונופלים אחד על השני, 24 בחורים מצוינים מתים באותו יום, זה טרגדיה נוראית, חזל כועסים מאוד על אבנר ומקללים אותו בגלל שאומר וישחקו לפנינו, כן, שהוא משחק בחיי אדם, בדם של לוחמי ישראל, והביטוי הזה ישחקו לפנינו הנערים הוא ביטוי שמצוי בעברית של ימינו, באמת כדי להצביע על, הרבה פעמים אומרים כן, המפקד הזה לא דאג לחיילים שלו והוא היה, הוא עשה כמעשה אבנר, ישחקו הנערים לפנינו, הוא לא דאג לחייליו כמו שצריך, הוא מופיע בכל מיני מקומות. למה המקום הזה נקרא חלקת הצורים? אוקיי? ייתכן, אומרים הפרשנים, שזה חלקת הגיבורים שהם חזקים כמו צור. למה חזקים כמו צור? צור זה אבן מאוד מאוד קשה, אוקיי? כי אף אחד מהם לא ויתר. כל אחד מה-12 האלה היה קשה, כן? גם אבנר ויואב היו קשים, לא היו מוכנים לוותר אחד לשני, לא היו מוכנים לשבת למסע ומתן, וגם הנערים האלה, כן, היו, כן, ראש בקיר מה שנקרא, והרגו אחד את השני, וזה באמת טרגי ביותר. וזה גם לא פותר את ה... כן, עכשיו כולם מתו, אז כל צעד כועס עוד יותר על השני. ותהי המלחמה קשה עד מאוד ביום ההוא, וינגף אבנר ואנשי ישראל לפני עבדי דוד. אוקיי? הם מתחילים מלחמה, מלחמת אחים קשה מאוד, והיו שם שלושה בני צרויה, יואב ואבישי ועשאל. צרויה זוהי אחותו של דוד, אחותו של דוד, כנראה האישה שעליה דוד הכי שמח בחייו, כן, כל אחת מהנשים האחרות אולי החזיב אותו, היו לו הרבה מאוד נשים, האחים שלו כנראה לא היו משהו אליו. צרויה אחותו כנראה הוא היה תמיד יכל לסמוך עליה. שימו לב לצרויה, זה גם היפוך של זה שימוש במילים של צור, חזקים כמו צור, כמו חלקת הצורים גם שראינו ממש עכשיו. ושלושת האחים, יואב שהיה הרמטכ"ל, אבישי שהיה המפקד של סיירת מטכ"ל, אנחנו ראינו אותו גם
בפרקים קודמים, שעוזר לו להגן עליו מפני שאול. ועשאל, את עשאל אנחנו פוגשים רק עכשיו, אבל עשאל היה קל ברגליו כאחד הצבעים אשר בשדה, היה רץ מאוד מאוד מהר, והוא לוקח יוזמה בעצמו. וירדוף עשאל אחרי אבנר. אבנר כנראה בורח אחרי המקרה הזה ואחרי שהרבה מהחיילים שלו מתו, ולא נטע ללכת על הימין ועל שמאל מאחורי אבנר. אוקיי? הוא רודף אחריו והוא לא עובר אותו בשביל, אוקיי? הוא כנראה בא לפגוע בו והוא לא עוקף אותו לא מימין ולא משמאל. כנראה שהוא רוצה לפגוע בו מאחור, לא לגמרי ברור. ואיפן אחריו, ואיפן אבנר אחריו, אבנר מסתכל אחורה, ויאמר, אתה זה עשאל, ויאמר אנוכי. ויאמר לו אבנר, נטה לך על ימינך או על שמאלך, לך, תמשיך הלאה, ואחוז לך אחד מהנערים, וקח לך את חליצתו. ולא עבא, עשאל עשום אחריו. כן, אבנר, חלק מהפרשנים אומרים, אבנר עושה פה דבר נוראי. הוא אומר לעשאל, אל תהרוג אותי, לך תיקח את אחד הנערים שאחריי, אוקיי, מהלוחמים שלי, תיקח אותו, חליצתי, כן, אולי תחתי, כן, זה חליצתי, זה כפרתי, כן, את, במקומי. הרד"ק אומר, לא, זה לא שהוא הציע לו להרוג חייל אחר, אלא רק שיקח את חליצתו. חליצתו זה הבגד שהמנצח חולץ מהאויב ההרוג שלו. אוקיי? זה מה שאומר הרד"ק. ויוסף עוד אבנר לאמור על עשאל, אבל עשאל לא מסכים, כן? אז הוא אומר לו, סור לך מאחריי, למה אקקה ארצה ואיך אשא פניי אל יואב אחיך? כן, אני עכשיו, אתה ממשיך לרדוף אחריי, אתה מכריח אותי להרוג אותך, תעזוב אותי כבר, אני לא רוצה להרוג אותך, אני לא רוצה לבוא ליואב אחיך, ואיך אני אסביר לו את הדבר הזה? הוא מאוד מאוד יכעס, וזה ימשיך את המלחמה עוד יותר. אבל עשאל לא מסכים לעשות זאת, וימאן לסור, אוקיי? זאת אומרת, עשאל רוצה לבוא עם הישג מלחמה, הוא רוצה להביא את הראש של אבנר הביתה, ליואב, אח שלו, ולאבישי, אח שלו, הסיירת מטכ"ל, הוא אומר, גם אני יודע להיות לוחם. מעבר לזה, הוא רץ מאוד מהר, הוא בוטח בכוח רגליו מול איש די זקן. אבנר לדעתי אמור להיות פה באזור בין 60 או משהו כזה, הוא לא מהיר כמו עשאל, וסביר מאוד להניח שעשאל צודק במחשבה שלו. דבר אחד הוא לא מודע לו, שאבנר הוא לוחם, כנראה הלוחם הכי טוב בישראל באותם ימים. ויקהו אבנר באחרי החנית אל החומש, ותצא החנית מאחריו, ויפול שם וימות תחתיו, ויהי כל הבא אל המקום אשר נפל שם עשאל, וימות, וימות, ויעמודו. כל המלחמה הפסיקה, כן? כל המרדף הזה הפסיק, כי עשאל נהרג בצורה אלימה וברוטלית מאוד על ידי אבנר המיומן, לוחם אז, ששולף תוך כדי הריצה, תוך כדי שהוא בורח מעשאל, הוא יודע מה הוא עושה בדיוק, הוא יודע לקחת את אחורי החנית, ולהעיף אותה בצורה כזאת אחורנית ולפגוע בחומש של כן, החומש זה החלק הרך שבין הצלעות לירך. חז"ל אומרים שזה דופן 50, מקום שמרה וכבד תלויים שם. אוקיי? אני לא יודע אם הרופאים פה יכולים להסביר לנו מה זה בדיוק חומש, אם יש כזה חלק בגוף. אבל הנה אנחנו רואים אחורי החנית, זה החנית, יש לה את החלק אחד מקדימה, אבל גם יש לה את החלק הזה שאתה נועץ אותו באדמה, אוקיי? ואת החלק הזה מצליח אבנר לתקוע בצלעות, כן, בין הצלעות לירך של עשאל המסכן, אוקיי? שימו לב פה לתמונה,
איך הוא מצליח, כן, לפגוע בו. ומכל מקום המרדף עכשיו ממשיך, וירדפו יואב ואבישי אחרי אבנר, והשמש באה, והם באו עד גבעת עמה אשר על פני קיח דרך מדבר גבעון. איננו יכולים שלא להיזכר בסיפור אחר בתנ"ך שבו מופיעה גבעון ובו מופיעה השמש, וזה מספר יהושע, ששם כל ישראל לוחמים ביחד נגד מלכי האמורי, כן, ושמש בגבעון דום, אוקיי, וכמה, איזה הבדל עצום, איזה טרגדיה, שאז נלחם ישראל, נלחם ביחד, ואלוהים היה עם כולם, ופה בגבעון ובשמש, כן, השמש באה, אוקיי, וטרגדיה כזאת קורית לעם ישראל. והתכווצו בני בנימין אחרי אבנר, והיו לאגודה אחת, כן, כל בני בנימין עכשיו מגינים על אבנר וביחד איתו, ויעמדו על ראש גבעה אחת, ויקרא אבנר אל יואב ויאמר, הלנצח תאכל חרב, הלא ידעת כי מרה תהיה באחרונה, ועד מתי לא תאמר לעם לשוב מאחרי אחיהם. אבנר אומר ליואב את המשפט המפורסם, הלנצח תאכל חרב, כן, עד כמה זמן עוד תמשיך המלחמה הזו, הלא ידעת כי מרה תהיה באחרונה, למה שלחת את אח שלך, ידעת שאני לוחם אז, וידעת שאני יכול להרוג אותו, אוקיי, ואולי תגיד כבר לעם, לשוב מאחורי אחריהם, ובוא נפסיק את המלחמה הנוראית הזאת. ויאמר יואב, חי האלוהים כאילולי דיברת, כי אז מהבוקר נעלה העם איש מאחרי אחיו. אוקיי? הוא עונה לו באותה המטבע, אם אתה לא היית אומר מוקדם יותר בבוקר, ישחקו הנערים לפנינו להתחיל את המשחק הנוראי הזה, שבו מתו 24 לוחמים, 12 מכל צד, ואחרי זה כל עם ישראל יצא למלחמת אחים, אם לא היית פותח את הפה שלך, כל זה לא היה קורה, למרות שכמובן יואב הסכים למשחק הקטלני הזה, יש לו אחריות לדבר הזה. מכל מקום יואב מסכים, ויתקע יואב בשופר, ויעמדו כל העם ולא ירדפו עוד אחרי ישראל, ולא יספו עוד להילחם, הוא אומר ללוחמים להפסיק, ואבנר ואנשיו הלכו בערבה כל הלילה ההוא, ויעברו את הירדן, וילכו כל הביטרון ויבואו מחליים, הם חוזרים עד לאיש בושת מובסים, ויואב שב מאחורי אבנר, ויקבוץ את כל העם, ויפקדו מעבדי דוד 19 איש ועשאל. אוקיי, עבדי דוד זו היא סיירת המטכ"ל. אוקיי, 20 אנשים, אבל הפעם חסר אחד, שזה עשאל. ועבדי דוד היכו מבנימין ואנשי אבנר 360 איש מתו. אוקיי, זאת אומרת 19 אנשים מתו מעבדי דוד, ומאנשי אבנר 360, ויסעו את עשהאל ויתברו בקבר אביו אשר בית לחם, וילכו כל הלילה יואב ואנשיו ויאור להם בחברון. הם מגיעים עד לחברון אחרי שהם עשו עצירה בבית לחם, הם חוזרים לדוד כדי להראות להם את נאמנותו. הביטוי הזה רק רציתי, כן, נתעכב עליו לרגע, לנצח תאכל חרב, יש ספר של משה דיין, זה משהו, זה ביטוי שמופיע בהרבה מאוד מקומות. יש פה איזה מאמר מעניין של אורי הייטנר, שהוא כותב תנ"ך לחילוניים, הוא מאוד מעניין, והוא מנסה להסביר פה ואומר, הטעות העיקרית שאנחנו אומרים היום את הפסוק הזה היא בהבנת המילה תאכל. משמעות המילה אינה קשורה לאכילת מזון, כי אי אפשר לאכול חרב, ואיך חרב יכולה לאכול. הפסוק אינו מדבר על אכילת מזון, אלא על הרג שחיטה. למשל, המילה מאכלת היא סכין שמשתמשים בה לשחיטה ולהרג. משמעות הפסוק היא, האם לנצח החרב תהרוג, או שמא נגיע ליום שבו היא תשבות.
אוקיי? מי שהטיב להשתמש במילות הפסוק היה ינקלה רוטבליט בשירו אם עד מתי תאכל החרב. אוקיי? וזוהי המפה שדיברנו עליה מקודם, שאיפה שקורה כל הסיפור הזה. אוקיי? זה גבעון, אוקיי? ופה היא חברון, וזה האזור, כן, שבין המקומות הללו. אז עד כאן